מה שאנחנו רואים בשלושת הימים האחרונים זה בעצם את מה שתושבי דרום תל אביב חווים מזה עשור כמעט, וזה הקטטות האלימות והאכזריות של המסתננים האריתראים, שבעצם לא בוחלים בשום אמצעי כדי להרביץ אחד לשני, לסגור חוזים ביניהם, את הדילים שלהם ואת האלימות הברברית והאכזרית שלהם. זה כבר יותר גרוע מעזה, מה שהולך פה. יותר גרוע מעזה. זה מטר על מטר, זורקים עליך בלוקים, שורפים, עושים, הכל. ואין תגובה, לא העירייה, לא משטרה, לא ממשלה, לא כלום. זה לא רק היום, זה נמשך כבר כמה, 7 שנים, מאז שזה התחיל. הממשלה הפקירה את התושבים של דרום תל אביב, הפקירה את כל האזור הזה, במקום לדאוג לאזרחים הפשוטים. כל הכסף הציבורי פה של עיריית תל אביב ושל הממשלה, מממן את המסתננים. מאמן להם גנים, אני לילדים שלי לא מקבלים עזרה בגנים, הם מקבלים גנים. זה כל יום, זה לא רק אתמול. זה שלשום ואתמול והיום. יש לי חברים ישראלים בנביא שענן, סגרו את העסק שלהם בכלל. למה, מי מוכן לקבל בלוק בראש? אני לעולם לא עזוב פה. לעולם. למרות שהעסק שלי, אם תצלם, רק אדם אחד עובד. מתוך 12 אנשים שעברו פה לפני 8 שנים, אדם אחד עובד. אז למה בכל זאת אתה נשאר? אידיאולוגית. אני לא אתן להם את התענוג הזה שאני אעזוב פה. הם לא מפחדים לעשות את זה אל מול המשטרה ואל מול כל התקשורת ואל מול כל האזרחים. הם יודעים שהם מעל החוק והם בעצם מצפצפים עליו. ביבי היה פה לפני חודשיים, עשה פה סיבוב בחירות, היה לו חקירות, והוא היה צריך פשוט עוד קולות, לקשוש פה קולות, אז הוא בא לבוא לעשות סיבוב. עשה סיבוב על כולם, הוא ממשיך לעשות סיבוב על כולם, הוא ממשיך שקר את כולם. אני קוראת מפה לראש ממשלת ישראל, ואני קוראת בכלל לכל הכנסת ולכל חברי הכנסת, אל תיתנו למצב הזה להמשיך מתחת לאף שלכם, או שכבר מול העיניים שלכם, קמה לה פה מדינה בתוך מדינה, והמדינה הזאת היא מסוכנת, המדינה הזאת היא מחתרתית ואלימה, ואם לא תעצרו אותה, אנחנו נתמודד בעוד לא פחות מכמה שנים עם אחת הסכנות הגדולות והצביוניות ביותר שיהיו למדינה היהודית. זה אנשים מתנגדים לממשל שלהם, ואנשים תומכים. אני חושב מדינת ישראל לא יכולה לקבל דבר כזה, להעביר למדינה שלנו פה הבעיות של אפריקה. אם אתם תומכים במשטר, אז מה אתם עושים פה? אז להחזיר אותם. יוני, אתה ראית איך שבאנו לפה, ממש אולי כמה דקות לפני שהגענו לפה, שמענו על עוד אירוע דקירות אלים ואכזרי שקרה רק ממש כמה דקות לפני שהגענו היום בבוקר, כאן ביסוד המעלה 19 בלב התחנה המרכזית, מה שאני קוראת למדינה דרום תל אביב, עוד דקירות של מסתננים אריתראים שדוקרים אחד את השני באור יום אל מול כולם, מה שאומר שיש פה אוכלוסייה, ואני אקרא לה אוכלוסייה של המסתננים האריתראים, שפשוט לא סופרים לא את החוק, לא את המשטרה ולא את כל מה שקורה פה. אם הם מסוגלים לעשות את מה שהם עושים ולדקור אחד את השני לאור יום, לשרוף חנויות, לשבור אותם, אני אומרת לכם, לא ירחק היום שזה יופנה כלפי הישראלים. כל אבן ואבן תופנה כלפינו, ומדינת ישראל לא תוכל להתמודד עם זה.